טוב, שלום, שלום לכולם, צהריים טובים. אני לירן לוי, אני כתב, כמו שהוא הציג אותי, בתוכנית הצרכנית ברקוד ברשת 13. אנחנו משדרים מדי ערב בין 7:30 בערב ל-8, מתחרים ישירות בתוכנית חיסכון ב-12. ממש בכמה מילים עליי, אני הצטרפתי למיזוג של רשת ו-10 בינואר האחרון, כשממש הערוץ הממוזג יצא לדרך. הגעתי מערוץ 20, מחדשות ערוץ 20, הייתי שם כתב לענייני משטרה ומשפט. במילה אני אגיד, חשפתי שם את פרשת הסוהרות בכלא גלבוע, למי שמכיר, שמע, פרשה שבמסגרתה אסיר ביטחוני, מחבל, ביקש מקצין מודיעין בכלא, סוהרות כאלה ואחרות שיעברו לעבוד באגף שלו. קצין המודיעין בשביל שקט תעשייתי ומידע מודיעיני לגמרי נעתר לבקשה, ושם גם הסוהרות האלה הוטרדו מינית, חקירה פלילית נפתחה, ועד היום זה עוד נמצא בדיונים בפרקליטות, האם להגיש כתב אישום בפרשה. זה ככה ממש בכמה מילים עליי. כאמור, הצטרפתי למיזוג של רשת 13, ובתוכנית הצרכנית אנחנו לא רק עוסקים במה נוגע לנו ופוגע לנו בכיס, אלא גם בדברים וחומרים שנמכרים לציבור, לא רוצה להגיד במסות, אבל בהיקפים לא קטנים בכלל, שעלולים גם מאוד להזיק, ובמקרה הזה אנחנו מדברים על הסטרואידים האנבוליים וכל התוספים שיכולים לכאורה להפוך כאלה שמגיעים לחדר כושר להתאמן מאנשים שאולי נראים כמוני לאנשים יותר חטובים ושריריים. ואחת לכמה זמן יש כתבה, יש תחקיר שנעשה בנושא, ככה שגם לא כל כך קל לחדש, לבוא ולחדש לצופה כשאתה רוצה להביא איזשהו ערך מוסף ולחדש, אבל תמיד יש פה מה לחדש, כי השיטות כל הזמן משתכללות. אם פעם זה היה בכל מיני חנויות טבע ובכל מיני חדרי כושר, גם היום זה נמצא שם, היום זה כבר ברשתות החברתיות, וזה גם עבר לטלגרם, אפליקציית הטלגרם. אני מקווה שרובכם מכירים את האפליקציה הזאת, זו אפליקציה שמתחרה בוואטסאפ, עליה התבססה גם הטלגראס, שכולנו כבר נחשפנו בחודשים האחרונים, ושם יש גם קבוצה שנקראת טלטסט, שדרכה אפשר לקנות סטרואידים, דרכה אתה יכול ממש בלחיצת כפתור, שליח עד הבית שיגיע לך עם סטרואידים, כל מיני כדורים, אתה משלם 300-400 שקל, אין לך מושג מה באמת יש בכדורים האלה, מה הם מכילים, אבל אנשים פשוט לוקחים את הכדורים האלה. הגענו לקבוצה הזאת, איתרנו את הקבוצה הזאת, ניסינו להבין איך היא פועלת, ויצאנו עם מצלמות נסתרות. אני מציע שנראה את הכתבה שעשינו, ואחרי הכתבה אנחנו קצת נדבר על הטכניקה של המצלמה הנסתרת, כמה זה מסוכן זה יכול להיות, ולא, איך לא תמיד זה גם עובד. מישהו טכני? זה נראה לי, לא, לא אורות. זה רץ בדיליי. בדיוק. בינתיים אני אגיד, עד שהוא יסדר את זה, שהעבריינים היום יודעים ומכירים היטב את השיטות שגם המשטרה וגם משרד הבריאות בעצם רודפים אחריהם ומחפשים אותם. הם גם יודעים שגם אנחנו מחפשים אותם, הם יודעים שגם אנחנו הולכים עם ומגיעים עם מצלמות נסתרות, וחלק מהעניין של להגיע עם מצלמה, מסתדר? אוקיי, אז אחרי שנצפה בכתבה נדבר על למה אנחנו עושים דברים כאלה במצלמה נסתרת, ומה היתרון והחיסרון של זה כמובן. אוקיי, אז בינתיים נדבר על היתרונות והחסרונות של המצלמה הנסתרת. היתרון הכי גדול זה שאתה יכול בעצם להגיע לאדם מסוים שעושה מעשה שהוא לכאורה פלילי, מעשה שאסור לו לעשות אותו, והוא יתנהג בצורה הכי טבעית, כי הוא מסתם, אף אחד לא מצלם אותו, זה לא מאיים, הוא בא... זהו? לא שומעים. אוקיי. טוב. אפשר לקרוא ליוסי בבקשה? בקיצור, אתה מגיע לאותו בן אדם, אין לו מושג לכאורה שאתה מהתקשורת, שאתה מצלם אותו עם מצלמה נסתרת, אתה מצלם אותו, עושה את העבירה, עושה את הדבר שאסור לו, וזה דבר ראשון. דבר שני, מעבר לזה שלצופה בבית אין מה לעשות, תמיד פריים של מצלמה נסתרת תמיד נראה מושך יותר, מעניין יותר, מסתורי יותר, וזה
זה גם מוסיף לכתבה, מן הסתם, כשאנחנו בעידן טלוויזיה, ונורא קשה לתפוס את העין של הצופה, והאצבע על השלט מאוד מאוד קלה, אז אנחנו תמיד תמיד חושבים בכתבות שאנחנו עושים, איזה אלמנטים ימשכו וישאירו את הצופה אצלי, ואין ספק שמצלמה נסתרת, אנשים מאוד אוהבים לראות מצלמות נסתרות, מין אולי מציצנות כזאת, מין מציצנות שכזו. אחד החסרונות שאני מתחיל עכשיו כבר להרגיש אותם, זה שאני אמנם לא איזה, ממש לא סלב ולא איזה בן אדם מאוד מוכר, ורוב האנשים ברחוב כנראה, לא יודע אם רוב, אבל חלק גדול לא יזהו אותי בכלל. אבל כן כבר לצערי הרב יצא לי להגיע למקומות לעשות מצלמה נסתרת וזיהו אותי. כמו למשל, הגעתי למישהו, אפרופו סטרואידים אנבוליים, שהוא מציג את עצמו כרופא, יש לו הרבה מאוד סרטונים ביוטיוב, דוקטור, לא משנה מה השם. יש? אוקיי. אז הוא מציג את עצמו כרופא, כתזונאי, ותבואו ותקבלו אצלו גם תפריט דיאטטי וככה גם ממידע מודיעיני, מה שנקרא מידע איכותי, שהוא גם מוכר סטרואידים אנבוליים. אז הלכתי לשם, ולצערי קוראו שם שתי פשלות. פשלה הראשונה, הוא לא אמר לי, אחר כך, תכף תבינו איך ידעתי שהוא זיהה אותי, אבל הוא מיד זיהה אותי מהטלוויזיה. והדבר השני שקרה, וטוב, זה לצערי לא תלוי בי, כשיצאתי משם, גיליתי שכל מה כל ההתרחשות לא צולמה, המצלמה הנסתרת לא עבדה. אז זה בסה מאוד גדולה, ואיך שיצאתי משם, פתאום אני מקבל בפייסבוק שלי בקשת חברות ממנו. אז הבנתי שהוא עלה עליי, והיום אני מאוד מאוד משתדל להימנע ממצלמות נסתרות, כי לקחת את הסיכון הזה שאולי מישהו ראה אותך בטלוויזיה, או מישהו ראה אותך בפייסבוק עם איזה קטע וידאו שהעלית, עדיף שלא. אגב, זה גם קנס, שילמנו 650 שקל על הביקור אצלו. אז גם עלה לנו לא מעט כסף. טוב, אנחנו עושים פה ריסטארט. יש בינתיים איזה שהן שאלות? לא כולם ביחד? כן. חוץ מ-650 שקל, הוא נתן לי תפריט תזונתי. אני כמובן, הוא הציג את עצמו כדוקטור, והוא אמר לי שאחרי שאני יוריד קצת במשקל, שאני אבוא אליו ושהוא יפנה אותי למישהו שייתן לי סטרואידים אנבוליים, שייתן לי בדיוק מה שאני צריך, אין שום בעיה. הוא אמר לי, אני לא מוכר, אבל אני אדע לשדך אותך. האנשים האלה גם מאוד נזהרים בסופו של דבר, כי הם אף פעם לא יודעים מי עומד מולם, והם ככה יעשו את הכל בשביל לדעת, לוודא לפחות שמי שיושב מולם הוא לא איזה מישהו מהתקשורת, הוא לא משרד הבריאות והוא לא המשטרה, כי באמת יאמר כאן, משרד הבריאות עושה פה עבודה מדהימה עם הנושא של האכיפה. לצערי, אני אומר את זה באמת לצערי, זה לא מקבל מספיק ביטוי בתקשורת, האכיפה שמשרד הבריאות עושה. את רוב, אני לא יודע אם רוב, אבל חלק לא מועט מהפעולויות, לא תמיד מקבלות ביטוי, כי אז הנה יש עוד פשיטה של מקום שמוכר סטרואידים אנבוליים. אז אוקיי, אז עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, זה כאילו כבר נהיה משהו שהוא בשגרה, לכאורה והוא כאילו פחות מעניין. אנחנו כמובן לפחות בברקוד מאוד משתדלים לתת לזה במה, ואנחנו עובדים בשיתוף פעולה מאוד הדוק עם משרד הבריאות בנושא הזה, כי יש פה גם עניין של התפקיד שלנו לפחות, זה המודעות הציבורית, זה כל הזמן להעלות המודעות הציבורית. נכון, היו עשרות אלפי כתבות, עשו גוגל סטרואידים תחקיר, אין ספור כתבות, אבל עדיין, לא, זה כנראה לא מספיק מגיע לכולם, לא תמיד כנראה יש מספיק מודעות, ואנחנו מנסים גם כמובן כחלק מזה להעלות את המודעות. אנחנו חוץ מסטרואידים אנבוליים עובדים עם משרד הבריאות, משתפים פעולה עם משרד הבריאות בעוד מצלמות נסתרות של עוד דברים, של מתחזים, של כל מיני חומרים אסורים, למשל מי שסתם לדוגמה מכרה איזשהו מוצר שאמרה שהוא ויאגרה והוא ממש לא ויאגרה ולא קרוב לזה אפילו, ואנשים קונים, שלמים 300-400 שקל ונופלים בפח הזה. ואני מאמין שמיד הדבר הזה יסתדר ונוכל לראות את הכתבה שעשינו בברקוד. במסגרת הכתבה גם, כמו שהתחלתי לומר מקודם, הצגנו את קבוצת טלטסט בטלגרם, שזה קבוצה שבעצם דרכה אתה יכול להזמין סטרואידים אנבוליים. אתם גם תכף תראו את זה בכתבה, כמה קל זה. מי שמכיר שוב את הטלגרס, כמה קל היום להזמין קנאביס עד הבית, אותו דבר, נורא קל, ובלי הרבה שאלות, לא בין כמה אתה, לא מאיפה אתה, לא יותר מדי מעניין. זאת אומרת, בוא, תשלם את הכסף ותיתן, יש? מעולה. אז אחרי שחפרתי כל כך, בואו נראה את הכתבה שהכנו. הרכב הזה הוא למעשה בית מרקחת. בכתבה הזאת אני רק אומר, אנחנו גם הראינו איך אפשר לקנות
אסטרואידים אנבוליים, וגם הבאנו אדם שהשתמש בעצמו בדבר הזה, והגיע ממש לכמעט מוות. סיפור מדהים. אני מאמין שעכשיו נוכל לראות. היי, נשלחתי לך הודעה. אפשר להיכנס? מה קורה? הכל בסדר? הרכב הזה הוא למעשה בית מרקחת נייד. הבחור הזה אינו רוקח ולא עבר שום הכשרה רפואית. זה לא מנע ממנו למכור לנו את הכדורים שעלולים לסכן את בריאותנו, ובמקרים קיצוניים, אף להביא למוות. קיצור, בוא תסביר לי. זה המוצרים, זה ה-MK677. זה כרגע, החומר הזה נחשב כרגע הכי, הכי בטיחותי בשוק. תקשיב, זה כוח ברמות שכאילו, צריך להיזהר. זה הולך להיות כאילו, זה הולך להעלים הכל, את כל הזריקות, כל הטסטים. דור הסלפי כבר לא מאמינים באימונים מפרכים בחדרי כושר. הם רוצים תוצאות כאן ועכשיו. כך התגלה הטרנד החדש של מכירת סטרואידים, הורמונים ושרופי שומנים דרך קבוצת טלטסט שבאפליקציית הטלגרם. הכל בלי פיקוח ובלי מרשם. כמה לחיצות כפתור באפליקציה והשליח בדרך אליכם. מה שבעצם הסטרואידים עושים, הם מעלים את רמת מסת השריר ובעצם חוסרים לך שנים של אימונים במספר חודשים מצומצם. מדובר בחומרים מסוכנים ביותר שאין אישור של משרד הבריאות לא לשימוש ולא לשיווק. סטרואידים אנבוליים בשמם המלא אינם חוקיים בישראל וגורמים לנזקים כבדים בגוף. זה לא מפריע לשוק השחור לפרוח ולסגשג. בשבועות האחרונים יצרנו קשר עם אחד הסוחרים מקבוצת הטלטסט מאפליקציית הטלגרם, שמציעה לנו לרכוש סטרואידים, הורמונים ושורף שומנים. כדי לזרז את הקנייה, הוא אף מציע לנו את הכדורים בהנחה מיוחדת, 350 שקלים במקום 450. תוך פחות משעה התייצב הסוחר עם חפיסת כדורים, שלדבריו תסייע לנו בהגדלת מסת השריר. היי, נפתחתי לך הודעה. אפשר להיכנס? מה קורה? הכל בסדר? ה-MK677. יכול להיות גם תוקף 23, חדש חדש. זה כרגע, החומר הזה נחשב כרגע הכי, הכי בטיחותי בשוק. תקשיב, זה כוח ברמות שכאילו, אתה צריך להיזהר. זה אומר, אל תעלה יותר מ-10% בשלושה אימונים ראשונים, כי אתה תרגיש כוח מטורף. הבנתי. אל תשתמש בו. הבנתי. איך זה הולך בדיוק? לוקח? לוקח פעם בבוקר, פעם בערב, אחרי אוכל. ותוך כמה זמן אני אמור לראות תוצאות? תוך כמה ימים אתה תרגיש עליית כוח מטורף. גם שאלות על לחץ דם גבוה וסיכונים אפשריים לא הרתיעו את הסוחר. מטרת העל היא למכור. מבחינת לחץ דם, כאלה, יש משהו ש... אין תופעות לבין, נכון? תקשיב, זה כרגע, עכשיו תראה, אנחנו מדברים על זה באינטרנט גם, זה הולך להיות כאילו, זה הולך להעלים הכל, את כל הזריקות, כל הטסטים. זה מוצר כאילו, באמת ברמה, נקרא עליו, תראה גם באתר שלהם. החומר שקניתם הוא לא מאושר לא לשימוש ולא לשיווק על ידי משרד הבריאות. זה חומר שלא נחקר קלינית. מה שכתוב על האריזה זה לא מה שבאמת יש בפנים. זה יכול לגרום לתופעות לוואי רבות, מבעיות בכבד, בכליות, להפטיטיס C, בסוף גם לסרטן הכבד. אז במשך כחמש שנים צרכתי סייקלים בצורה מסודרת, ובאמת חשבתי שאני בלתי פגיע, וגדלתי והתפתחתי ומאוד אהבתי את זה. עומרי אזולאי מכיר היטב את הסכנות שתמונות בנטילת סטרואידים. לפני 9 שנים חייו כמעט נגדעו. עכשיו הוא מספר כיצד חייו השתנו. נכנסתי לשינה עמוקה. אני לא יודע מה קורה איתי, אני רואה את אשתי בוכה, אני רואה אנשים בבית, ואז הרופא פשוט בא ואומר לי, חבר, אתה נכנס לצום, כי אתה נכנס לניתוח, וניתוח דחוף. הזיהום הזה נוצר מכמות מטורפת של זריקות שעשיתי לאותו מקום, והחומר פשוט לא נספק כבר, הגוף לא יכל כבר להכיל את החומר. כך נראית פשיטה שנעשתה בימים האחרונים בנצרת. חקירה סמויה ביססה את החשד שבחנות לממכר תוספי מזון הנמצאת בסמכות לחדר כושר, נמכרים סטרואידים. על פי החשד, אותו אדם שכר בחומרים מסוכנים. במהלך הפשיטה נתגלו חומרים רבים מסוג סטרואידים והורמונים, מזרקים וחומרים מסוכנים שונים. החשוד עוקב לחקירה וכתב אישום יוגש נגדו בקרוב. במשטרה ובמשרד הבריאות מנסים להילחם, אבל זו טיפה בים. במקרים רבים התיקים נסגרים והסוחרים ממשיכים בשלהם. היום אני מתאמן באופן סדיר, התזונה שלי רגילה, האימונים שלי הם איכותיים. אם היה שווה לי לקחת הסטרואידים, שורה תחתונה לא. זה
הכתבה שראיתם עם הסיפור של הבן אדם. אגב, אחרי שידור הכתבה, הסוחר בטלגרם שלח לי הודעה, תודה רבה לך על שידור הכתבה, הבאת לי הרבה מאוד לקוחות. זה עצוב, זה נכון צחיק, אבל זה עצוב. אני לסיום מאוד מקווה שמשטרת ישראל, כמו שהיא נלחמת בחורמה, בקנאביס, תילחם גם ביותר, גם בדברים האלה, שהם הרבה יותר מזיקים, הם הרבה יותר חמורים. בכל זאת, מילת עיתונאי, אני חייב איזושהי מילת ביקורת. אז תודה רבה לכולכם על ההקשבה, ואנחנו כמובן נמשיך לסקר את כל המנובלים האלה. תודה.